אבי בנימין, שלום, לילה טוב לך. לילה טוב. הרבה דברים שאתה צריך להגיב אליהם אחרי הדקות הארוכות האלה. בהחלט. נתחיל מהסוף. ראש ממשלת ישראל כסגנו של היטלר, לא הגזמת קצת? חס וחלילה, לא ידעתי שהתמונה הזאת לא שורה. לא ידעת, לא הכרת את התמונה לא הזאת? לא הכרתי מעולם את התמונה, מצאתי אותה בפייסבוק. יום הדין קרה מבחינתי שהוא צריך להגיע לכתבי לא, אישום. לא, לא נראה לך קצת מוכר, כאילו... לא מוכר, לא הכרתי את התמונה לא הזאת. ואני שמח שאתם מספרים לי עליה, כי כן. אני הולך להסיר אותה. אתה הולך להסיר אותה. בשום אופן... אין לי שום כוונה לעשות את ההגבלה הזאת שאתם עושים כאן, ואני שמח שאתם סופרים. אנחנו עושים את ההגבלה הזאת, אתה מעלה את התמונה הזאת לעמוד הפייסבוק שלך. אנחנו מחפשים ורואים, אתה יודע, אתה מגדיר את עצמך כאדם אינטלקטואל. בהחלט, אבל לא מכיר את התמונה הזאת של סגנו של היטלר במשפט נירנברג. לא הכרתי. לא מכיר. ותמונות של ראש ממשלה מאחורי סורגים זה דבר שהוא מקובל בעיניך? מקובל מאוד, שם מקומו בעיניי. שם מקומו? שם מקומו. אולי צריך להמתין לכתב אישום, צריך להמתין למשפט, מה ישר נתניהו למעשה? אז אני אסביר. Okay. בנימין נתניהו, מאז הקדנציה הראשונה שלו, היו לו כ-12 פרשיות שעדיין הוא לא הגיע לכתב אישום. בנימין, אתה בית משפט. שנייה. אתה שופט. אתה רוצה, לא, אני שואל אותך. אתה אומר להושיב. אתה רוצה אני לא לדבר מבין את הטיעון לא שלך. אני לא מבין אבל את הטיעון. אני אסביר. אתה אומר לי אסביר. פה לקחת ראש ממשלה ולהושיב אותו מאחורי הסורגים. אתה מוכן לתת לי להסביר? כן, בבקשה. אז אני אסביר. כן. ראש ממשלה... שניסה להשתלט על התביעה הכללית כבר ב-96 עם פרשת ברון חברון, הצליח לו עם ויינשטיין ועכשיו מצליח לו עם מנדלבליט. כדי לעמוד לדין... מה הקשר למאחורי הסורגים? יש תהליכים, אתה מטיף לכל עם ישראל על דמוקרטיה. אני אסביר. בכל שבת כבר 40 שבועות. נכון. ואת הפרט הדמוקרטי הכי בסיסי של לתת לבן אדם לנהל נגדו חקירה כמו שצריך, משפט, אם וכאשר יוגש כתב אישום, את זה אתה קובע, לא צריך, צריך להושיב את הבן אדם מיד אחרי סורג ובריח. אני אסביר. כן? ראש ממשלת ישראל לא יכול לנהל את עסקי מדינת ישראל. מי קבע שהוא פושע שצריך לשבת בכלא? מי קבע שהוא פושע? היה משפט? אני אסביר. כן. קודם כל, היה לי מורה מצוין. קוראים לו בנימין נתניהו. הוא, כשהיו חקירות נגד אולמרט, עוד לפני שהיה כתב אישום... מה זה רלוונטי? מאוד רלוונטי. נועל נגדו משפט. מאוד רלוונטי. עוד לפני שהיה לאולמרט כתב אישום, בנימין נתניהו אמר, הוא לא יכול להכריע בענייני מלחמה ושלום. בנימין נתניהו קיבל מתנות מפה ועד אוללולו. את זה תכלית החקירה. החקירה מתמעמת וצדק. אוקיי. עכשיו אני רוצה לשאול אותך על אותו אברהם פורט שתועד אתמול בהפגנה שלכם. אתה מכיר את האיש? אני מגנה אותו. הוא הקים את האדסטארט כדי לעזור למני נפתלי. אני מגנה אותו. אתה מכיר אותו? אני גיניתי אותו היום. אני שואל אותך אם אתה מכיר אותו. אני לא מכיר אותו. אתה לא מכיר אותו. לא מכיר אותו. אולי ראיתי אותו, אבל לא שוחחתי אותו. האיש הזה עשה טעות. הוא צריך להתנצל עליה. למה לא חשפתם את השם שלו? כי אם אתם מכירים אותו... אני לא יודע מי זה, הנה הוכחה. מה, החברים, הסביבה הקרובה להנהלת הזה, לא מכירים אותו? אתם פרסמתם את זה, מישהו פרסם את זה אחר הצהריים. כן. אני מיד נתתי גינוי, הוצאתי על זה טוויטר, הוצאתי על זה פייסבוק. אני רוצה שתדעו, אנחנו נגד כל אמירה שהוא אמר שם, הוא היוצא מן הכלל שאינו מעיד על הכלל. אנחנו מכילים אנשים מימין ומשמאל. מה זה לא מעיד? תשמע מה הוא אומר על חרדים. אני מסכים, כן. אבל שמעת איך הגברת לידו אומרת, אל תגיד את זה, אל כן. תגיד את זה. גם אני אומר, אל תגיד את זה, זה לא בסדר, זאת לא דרכנו. אז רגע, להגיד את זה, זה לא בסדר, ולהראות תמונות של ראש הממשלה מאחורי סורגים, ולהראות אותו כפושע נאצי זה בסדר. לא, פושע כן. נאצי לא, אוקיי. ואני אמרתי שלא הכרתי את התמונה, אתם עשיתם את ההגבלה, אני שמח שאתם מביאים לי... מי זה אנחנו? אתה יודע, אנחנו לקחנו... אתם, אתם. לא, אתה אומר, אתם עשיתם את ההגבלה. אדוני, אתה פרסמת בעמוד הפייסבוק שלך תמונה של ראש ממשלה כשפניו מושתלים בגופו של פושע נאצי. זה מה שאתה עשית. לא, אדוני. אני לא ידעתי שהוא שתול בתמונה של פושע נאצי, אני אגיד את זה שוב ושוב. אם אתה מראה לי שזה המקרה, אני כמובן מתלצל ומחוק את זה. אז זה המקרה, ואנחנו שמחים לשמוע את ההתנצלות שלך, ואני מודה לך מאוד בקצרה. לא, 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 אתם אמרתם עוד דברים. קודם כל, בעניין של מפלגת העבודה. ההפגנה הזאת איננה מפלגתית, היא הפגנה פוליטית. כן. אני פעיל חברתי שהייתי בהרבה הפגנות. זה מעניין שאתה אומר שהיא הפגנה פוליטית, כי אתם כל הזמן אומרים לבגאץ שזו לא הפגנה פוליטית, כי זה בעצם לא, מה שמצריך רישיון. לא, זו הפגנה פוליטית. כן. שאיננה מפלגתית. אוקיי. מה לא ברור? עכשיו, אני מתחנן בפני אנשי מפלגת העבודה להגיע, מה שהם לא עשו, מה שמוכיח שזה לא הפגנת שמאל. אולי עשו בצדק אחרי שאנחנו רואים מה אתם עושים שם בהפגנות. מה אנחנו האלה? עושים בהפגנות? Okay. שומרים על הדמוקרטיה. ללא ספק. ועל רצון שיהיה שוויון בפני החוק. ללא ספק. עוד אני דבר מודה לך מאוד, אבי בנימין, אנחנו מוכרחים עוד לסיים. עוד דבר, אתם הראיתם לא, פה עניין עם שפי? כן, בבקשה, אז במשפט אני רוצה, בבקשה. אז כן. אני רוצה לומר, אני גדלתי בדרום תל אביב, okay. אני תומך בשפי ובמעבדה שלה. אבל אתה לא תומך חושב
שזה לא נכון היה לעשות את זה ערב הבגץ, ואני באופן אישי חושב שצריך להפגין מול רשות מבצעת ופחות מול רשות שופטת. מעניין, מול פקיד ממשלתי מותר להפגין 40 שבועות, אבל לא מול שופטים. כי מנדלבליט הוא זרוע של רשות המבצעת. תודה רבה לך שבאת אלינו, תודה רבה. תודה רבה לכם.